שלום רב. סיפור מעניין קרה בישראל הצעירה והחדשה של שנת 1921. בעצם ישראל עוד לא הייתה אז מדינה, היא הייתה משהו פלסטינה, מנדט בריטי. ומגיע לביקור שר המושבות הבריטי, קראו לו וינסטון צ'רצ'יל. לימים הוא היה בעצם ראש ממשלת בריטניה, זה שהוביל אותה לניצחון על גרמניה הנאצית במלחמת העולם השנייה. אבל באותו שלב הוא היה שר בממשלה הבריטית, שר המושבות. הוא היה אחראי על כל הקולוניות והמושבות הבריטיות שמעבר לים. ארץ ישראל דאז הייתה חלק מהם תחת שלטון המנדט הבריטי. והוא מגיע לביקור בתל אביב, וראש העיר, מאיר דיזינגוף, ראש של עיר צעירה מאוד, בסך הכל קצת פחות מ-15, והוא רוצה לקבל את פניו יפה. אז מה הוא עושה? מארח אותו בשדרה אחת הרציניות והיפהות והנהדרות שבתל אביב. קראו לשדרת השדרת רוטשילד. היום היא קצת מוכרת בהקשרים אחרים, אבל היא הייתה אחת השדרות היפות אז, דאז בתל אביב. ומה לעשות? עיר צעירה, העצים עדיין לא צמחו, והנטיות היו בעצם לא מפותחות דיים. ומה שהוא עושה זה, הוא פשוט פונה למושבות האחרות, היותר מפותחות. ראשון לציון, נס ציונה, הדברים, השכנות שבעצם כבר היו יותר שנים על הקרקע. ביקש מהם, תעשו לי טובה. תשלחו לי משלוח של נטיות ועצים שכבר עומדים, כדי שאני אוכל לטעת אותם בצורה קצת דמיונית, קצת פיקטיבית, מה שקוראים היום, בשדרה, כדי לכבד את האורח המכובד שלנו שמגיע ישירות מבריטניה, שר המושבות, צ'רצ'יל. והוא חופר באדמה, מגיעים הפועלים, חופרים, שמים את העצים המדומים האלה שבעצם נלקחו ממושבות אחרות, והנה יש לנו תפאורה לתפארת. כביכול עצים שבפועל הם בעצם לא קשורים לאדמה שבה הם נטועים. מגיע צ'רצ'יל, מסתובב בראש הפמליה שלו וצועד בשדרות רוטשילד, והילדים, ילדי תל אביב, ראו פמליה מכובדת. שר המושבות הבריטי מגיע, איזה ילד לא ירצה לראות מקרוב? מה עושים ילדים? מטפסים על העצים כדי לראות יותר טוב. וכשהילדים מטפסים על העצים, מטבע הדברים, העצים מתחילים להרגיש את כובד המשקל. ותוך כדי הסיור, צ'רצ'יל מאיר לדיזינגוף על היופי של העיר ועל הזריזות שבה כבר יש עצים שצמחו בסך הכל פחות מ-15 שנה, ואתם כבר עם עצים מלבלבים בלב השדרה. דיזינגוף חייך, אבל תוך כדי המשפט המחמיא הזה, פתאום התחיל להישמע קולות רעש, והעצים התחילו לקרוס בזה אחר זה מכובד משקלם של הילדים שטיפסו עליהם. הצחוק פרץ מכל הנוכחים שהבינו בעצם את התרמית שחולל ראש עיריית תל אביב. דיזינגוף, ראש עיריית תל אביב, הובך מאוד. צ'רצ'יל הרגיע אותו ופנה אליו בחיוך ואמר לו משפט, משפט חזק אני חושב מאוד. הוא אמר לו, תקשיב טוב, אתם חייבים להעמיק את השורשים ולחזק אותם, אחרת לא יהיה לכם עתיד. כשאין שורשים לעץ, העץ קורס, אפילו ממשקל של ילד. בעצם מהם השורשים היהודיים שלנו? אנחנו רוצים לחפש אותם. וחדשות לבקרים אנחנו בעצם מוצאים דיונים ציבוריים במדינה על בירור מהו השורש. בעצם אנחנו רוצים לדעת מאיפה מגיע העם היהודי, מה יש לו להציע. אנחנו תמיד שומעים ויכוחים עקרוניים יותר, עקרוניים פחות. מרבית הדיונים בעצם נעשים במישור של פילוסופיה, כלומר מחשבת ישראל, מחשבה, ויכוחים לכאן, שכנועים לשם, מוכחות כאלה ואחרות. בסדרה שלפנינו אני רוצה לדבר על משהו בסיסי ומוצק, קוראים לו תורה מסיני, וקוראים לה, לדבר שירד בעצם מסיני, התורה שבעל פה. חשיבות הדבר היא בעצם, כי הדיון הזה הוא כבר לא במישור הפילוסופי, הוא במישור המשפטי. כולנו יודעים שבאוניברסיטה, כשיש בעצם מחלקה לפילוסופיה, היא נמצאת תחת הפקולטה למדעי הרוח. היא מדעי הרוח, היא משהו כללי שמאשיר את הרוח. הפקולטה למשפטים היא עצמאית, היא אוטונומית. זה אמנם לא מדע מדויק, אבל לא רחוק משם. וביהדות יש כמובן משפט, מה שאנחנו נוהגים לכנות היום, המשפט העברי. המשפט העברי הוא בעצם הלכה. ההלכה עברה דור אחרי דור בצורה מאוד מוגדרת, ברורה, ואין התערבות מחשבתית או השקפתית בתוכן הדברים. הדברים הגיעו למשה מסיני ישירות. מי אמר לי את זה? אני רוצה בעזרת השם בסדרה שלפנינו להראות את זה לא רק מציטטות מחזל או מגמרות, פשוט להראות שלב אחרי שלב בצורה היסטוריוגרפית, שכל מומחה יהיה חייב בעצם לאשר שכך הם היו הדברים, כי בעצם יש לזה עדויות שאני בעזרת השם הולך להביא אותם, לאו דווקא ממקורות יהודיים אפילו, מקורות היסטוריונים מובהקים, מדעיים, להראות שלב אחרי שלב איך בעצם ההלכות הקטנות ביותר, מה שנראה לנו קטן ביותר, הגיעו ישירות למשה מסיני. עוד פעם, בצורה היסטוריוגרפית לחלוטין. למה הדבר כל כך חשוב?
הוויכוחים היום בעצם, כשנובעים סביב הלכה, הרבה אנשים שואלים, מה זה בעצם הלכה? מאיפה לקחתם את ההלכה? כשבחדשות לפעמים אנחנו שומעים, רב הוציא פסק הלכה. הנטייה שלנו היא להגיד, טוב, הרב הזה הרי כמו להבדיל איזה חכם דת מאומות העולם. מה, זורק משהו? היום אמר ככה, מחר יגיד ככה, מה שמשרת אותו. זה ממש לא כך. בהלכה היהודית אין דבר כזה סברת קרס. אי אפשר להוציא דברים מהבטן. נכון, יש מקומות שניתן מקום לשיקול דעת, שניתן מקום לסברה, אבל בצורה כרונולוגית, בצורה רציפה, חייבת להיות העברת התורה מדור לדור, חייב להיות מרוץ שליחים, וכשחסר חוליה באמצע, כשיש חור, אי אפשר להמשיך הלאה. איך זה קורה? פשוט בצורה היסטוריונית, חלקה לגמרי, ברורה לגמרי, שאני אדבר על זה במהלך הסדרה הזו. שאלה נוספת, למה בעצם זה חשוב? למה בעצם זה נוגע לאדם שהוא מחפש את יהודו בחיים, שהוא מחפש את אלוקיו ואת יהדותו? זה נוגע מאוד מהסיבה הפשוטה ביותר. ישנם בעולם הרבה הוכחות לקיומו של אלוקים, הוכחות יהודיות, הוכחות נוכריות, הוכחות מכל מיני כיוונים, הוכחות פילוסופיות. כבר היה זה דקארט שהוכיח בכמה הוכחות, היה הרבה פילוסופים דיברו על זה. ההוכחה היהודית החזקה ביותר, שיוצא לי לדבר בסמינריונים וסמינרים, ואנשים בעצם מתחברים אליה, והיא נחשבת בהוכחה היהודית ביותר והמפורסמת ביותר, מופיע בכמה מספרי המחשבה, כמו הכוזרי, בהקדמות שונות, היא ההוכחה הפשוטה ליהדות ולקיומו של אלוקים, היא ההוכחה דרך תורה מסיני. ההוכחה היא מוכרת ומפורסמת וברורה, ומדברת על זה שלא ייתכן בהיסטוריה שבנקודת זמן מאוד מסוימת, נקודת זמן שנגדיר אותה נקודת זמן אפס, יעמוד עם שלם עם 600 ריבו, 60 ריבו, 600 אלף איש, רק הגברים, יטען שמאותו רגע הוא שמע את אלוקים מדבר אליו, ואחרי שהוא חווה ניסים ונפלאות ביציאת מצרים, 10 מכות וקריאת ים סוף, יטען את הטענה הזאת קבל עם ועולם, ומאותה נקודת זמן אפס, הוא יתחיל לשנות את אורחות חייו, שינוי ממש בתכלית. שינוי כזה בעצם מעיד דבר אחד. היה פה משהו. כי לספר ניסים ונפלאות, זה אנחנו מכירים גם בדתות אחרות, דבר שהוא קיים, יש שרלטנים בהרבה מקומות, מופתיים וסיפורים קיימים בהיסטוריה. אבל לקחת נקודת זמן אפס, ולטעון שהחל מאותה נקודה, אני משנה את אורחות חיי ומוריש את המורשת הזאת גם לבניי ולדורות הבאים, 600 אלף איש בבת אחת, רמאות זה לא יכולה להיות. ולא מזמן סיפרתי את זה תלמידים צעירים, והם אמרו לי, מי אמר, אולי אפשר לעשות איזה סוג של, בואו כולם עכשיו נעבוד על כולם בעיניים. סוג של ילדים שואלים דברים כאלה. ישבתי לא מזמן עם יהודי חכם, יהודי שיש לו רקע אקדמי מובהק, ורקע משפחתי בארכיאולוגיה. כל המשפחה שלו הם בעצם משפחת הארכיאולוגיה הראשונה בישראל. והוא אמר לי, תראה, פעם בימי קדם, היה מקובל שהיו שבטים כאלה קטנים, ישבו סביב המדורה, והיה ראש שבט, וראש השבט, מה שהוא אמר היה קודש קודשים. מי אמר שבעצם לא קרה דבר כזה בעם ישראל? הוא אומר לי, הנה, אפילו היו הרי בני ישראל שירדו למצרים היו 70 נפש. אז אולי יעקב אמר לה 70 נפש האלה, בוא נתחיל תורה חדשה. אמרת לו, מצוין, אתה מאיר טוב. אבל התשובה לשאלה שלך היא, באמת התורה לא ניתנה ל-70 נפש האלו. התורה ניתנה 210 שנים אחר כך. זאת אומרת, 210 שנים אחר כך יצאו ממצרים, ובאותה שנה רק ניתנה התורה כשהיו כבר 60 ריבו גברים. לבד מנשים, עם של 2-3 מיליון נפש. ונזכרתי שקראתי בחוברת מדעית ישנה מאוד, לפני כ-40 שנה אני חושב, שפעם סטודנט לפילוסופיה יהודי שגילה את היהדות שלו, עשה ניסוי, ניסוי אמפירי לגמרי, עם חבר שלו, סטודנט אנגלי. וכשהוא התחיל לגלות היהדות, והוא גילה את ההוכחה הזאת ואת הנושא הזה שנקרא מעמד הר סיני ואת הנצחיות שלו ואת החוזק שלו מבחינת ההוכחות המדעיות, אם אפשר לערב פה מדע בנושאים האלה, בכל אופן, אז הוא אמר לחבר שלו, תשמע, יש פה אמת. החבר אמר לו, נו ברצינות, אתה רציני, בוא אני אוכל לך שגם אני יכול לעשות דבר כזה. והוא נדלק על הסיפור, הוא אמר לו, אתה יודע מה, בוא ננסה. הוא אמר לו, תקשיב טוב, אני מוכן לתת לך, על כל מי שיאמין לך, לסיפור שאתה הולך לטוות, 1,000 לירות סטרלינג. על כל אחד שלא יקבל את דבריך, אתה תיתן לי לירה אחת בסך הכל. התנאים אבל חייבים להיות שלושה, בדיוק שלושת הצירים המרכזיים במעמד הר סיני לפי תורת ישראל. והם, ציר ראשון, פירוט ותיאור, ניסים ונפלאות, שקרו לעם שלם בתקופה מאוד מסוימת, שעם שלם חווה
ואין הכחשה. ציר שני, תהיה תורה מעשית עם מצוות. אצלנו 613, אני מוותר לך, ככה 600, ככה אפילו 300, אבל מצוות מעשיות, חלקם לא הגיוניות בעליל. כלומר, לא חוכמה להמציא תורה כמו רק אל תגנוב. צריכים להיות שם דברים ברמה של פרה אדומה שאת סודותיה אנחנו לא יודעים. אפילו שלמה המלך החכם מכל אדם לא ידע. וציר שלישי, להעביר את זה לדורות הבאים. כלומר, אתה צריך להיות מספיק אכזרי, כדי שבעצם הדברים שאתה ממציא, יעברו גם לילדים שלך שיהיו כפופים לזה עד סוף כל הדורות. הלך הסטודנט הבריטי ועבד על זה במשך כמה חודשים, הוציא מגילת קלף עתיקה, ושלושת האלמנטים מתארים שם את התולדות של העם הבריטי המומצא לפי דעתו, כל מיני ניסים שקרו להם, כשהם חצו את התעלה, תעלת למנש מצרפת, וכשהגיעו מנורמנדי לחוף הבריטי, קרו להם כל מיני ניסים ונפלאות, וכתוצאה מזה יש להם מנהגים שמחייבים אותם, ואת המנהגים האלה חייבים גם להעביר ולהוריש לדורות הבאים. והסטודנט ניגש בגאווה לסטודנט היהודי ואומר לו, נו, תראה מה עשיתי, עבודת פאר, עבודה למופת. אמר לו, בהחלט. אמר לו, תראה, יש לי עוד שאלה קטנה, אני חייב באמת ישר להתחיל עם פרופסורים, לשכנע אנשים חכמים? אמר לו, לא. קח את מי שאתה רוצה. קח אנשים טיפשים, קח בורים ובערים, עמי ארצות, מי שאתה מצליח לשכנע, 1,000 לירות סטרלינג. טוב, הסטודנט היה מבסוט. ניגש דבר ראשון לשכן בבניין, שתמיד נתן לו רכש לו כבוד, בגלל שהוא איש ההשכלה הגבוהה, והוא סטודנט, והוא היה בסך הכל אדם פשוט מאוד. והסטודנט הזה אומר לו, תשמע, אני רוצה לדבר איתך על נושא הרי משקל שגיליתי במסגרת המחקר האקדמי שלי, שנוגע אליך ישירות. השכן כולו נרעש ונסער, אליי פונים בנושאים אקדמיים, כל הכבוד, כנראה יש לי משהו מיוחד. מפנה ערב שלם לטובת השכן הסטודנט שלו, מציע לו מיני כיבוד על השולחן ואומר לו, קדימה, אבל נשמע מה יש לך להגיד. והוא מתחיל לספר לו, תשמע, אני חקרתי וגיליתי מגילה, שכתוב בה שהעם הבריטי הוא בעצם חצה את התעלה, אולי זה אני יודע, כולנו יודעים שאבותינו בעצם הגיעו מהיבשת אל האי הבריטי. והוא אומר לו, תשמע, זה מחייב אותנו לעשות כל מיני מצוות מעשיות, כחלק מניסים שקרו. סליחה, ניסים שקרו? אני לא שמעתי על ניסים. אבל לו, כן, אבותינו, כולנו, שכל העם הבריטי, הקלטים הקדומים, כבר היו להם ניסים. אבל לא שמעתי על דבר כזה. אמר לו, פעם היה עם, אתה יודע? כן, עם קלטי, כן. היו לו אפילו כהני דת שקראו להם דרואידים, שמעת על זה? אמר לו, כן, בטח, אבל מה זה? והם עשו ניסים. אמר לו, בחיים לא שמעתי על שום נס. טוב, תשמע, אתה לא אקדמי, אתה יודע שאני פה בינינו החכם. אני אומר לך שהיו ניסים, והכוח העליון שעשה את הניסים דורש מאיתנו כמה מנהגים בריטים קדומים, כמו לא לוותר בחיים על כוס תה של 4, וזה אחד המצוות הקלות יותר, יש עוד כמה מצוות בדרך. אמר לו, אדוני הסטודנט, אני מאוד מעריך אותך, אתה מרגיש טוב? אולי אני אקרא לרופא? אני... רגע, לא, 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 לא נגמר, לא שמעת, אני רוצה גם שתעביר את זה לבן שלך, אתה יודע, הבן שלך הוא לא אדם חכם במיוחד, ולא יודע אם הוא יגיע לאוניברסיטה כמוני, אבל כדאי שישמע ויאמץ. תשמע שכן יקר, אולי תלך קצת לנוח לישון, נדבר מחר בערב מחרתיים, ככה תחזור לשפיות. הניסיון הראשון כבר הראה לסטודנט שלהמשיך מכאן הלאה, זה בעצם לא יהיה דבר חכם. הוא ניסה עוד פעם או פעמיים ככה מתואר במחקר, אבל כל השאר עליהם כתובים לספר דברי הימים, אנחנו לא מכירים אף בריטי שיש לו משהו כזה היום. העם היהודי יש לו נקודת זמן אפס שבה ישנם שלושה צירים מרכזיים. שלושת הצירים הללו, כל אחד מהם היה צריך לקום על יוצרו אם זה לא היה נכון. הציר הבסיסי הוא ניסים ונפלאות שקרו למיליונים, לא רק ל-70 נפש, לא לשבט קטן, למיליונים. אף אחד לא מכחיש. כמובן שמבחינה מדעית יש איזה אישושים, מצאו בארבע מקומות שונים פפירוסים ותבניות שמתארות מכות ומתארות כאוס כללי במצרים. אני לא נזקק לדברים האלו, למדע הזה. כי מה היה קורה אם לא היינו מגלים את זה? מה היה קורה אם נגלה את זה רק בעוד 50 שנה? אז היינו צריכים חלילה לכפור עד אותם 50 שנה שהפפירוסים יאשרו את זה? לא, יש לנו דברים יותר מוצקים. ההוכחה היא בנויה מיני ובי. לא ייתכן להפיץ דת על בסיס סיפור של ניסים ונפלאות שהראו לעם שלם, ואף אחד מהעם לא יכחיש את זה. אני תמיד בהרצאות מציע את התרגיל הבא. אתם יודעים מה? אני אתן לכל אחד $1,000. כמה יש פה? 60, 70, 100 איש? 70, אני אתן לכל אחד $1,000. הם תספרו שעכשיו בורא עולם דיבר איתכם ואמר שאני המשיח. יחזיק מעמד? אמרו לי $1,000? בטח. אחד אמר לי אפילו בשל 100 אני עושה לך את זה. מצוין, תודה. אתה כמה זמן זה יחזיק? הכי אופטימי שם נתן שנה. רובם סיפרו שאחרי חודש הם יקבלו הצעה מעיתונאי, אפילו לא כסף, רק להדליף את זה שאני בעצם הוזה ושרלטן, ורק שהשם שלו יופיע בקרדיטים בעיתון והוא מסודר. הוא לא צריך יותר מזה. אז בעצם החשיבות להראות איך תורה ירדה דור אחרי דור מסיני, היא חשיבות עליונה גם כבסיס להבנת היהדות ולהתחברות עם בורא עולם ועם מצוותיו.
עכשיו, ההנחת הבסיס, כמו שמופיעה כבר בספרות חז"ל, והראשונים מעריכים בזה היא, משה עולה להר סיני ומקבל תורה, אותו מעמד היסטורי שתיארנו בהר סיני. הוא מקבל תורה שיש בה מצוות מעשיות, וזה הציר השני, שדיברנו עליו קודם, בהוכחה הכל כך חשובה לנו, שבעצם קרה מעמד הר סיני ויש אלוקים והוא רוצה את עם ישראל. והציר השלישי היא גם ההורשה של זה לדורות, להוריש את זה לבנינו ולבני בנינו ולעם שלם שיהיה מיליונים, אולי אפילו מיליארדים של אנשים במהלך כל הדורות. יש לשים לב שהציר הזה הוא החשוב ביותר, כי הוא בעצם שומר על המסגרת. ופה צריך לדבר על עוד נקודה מאוד חשובה. למה בעצם כל כך חשוב הלכה? באים הרבה יהודים חמים, טובים, עובר ריבונו של עולם ואומרים באמת, תקשיבו, אני יהודי טוב. אבל מה? אני יהודי בלב. מצוות מעשיות זה קצת נראה לי old fashioned, זה ישן. מה, באמת, נו, ברצינות. מה, צריך באמת לשמור שבת. אלוקים כל כך אוהב אותנו וכל כך גדול, הוא באמת אכפת לו אם אני מחכה 4 שעות בין בשר לחלב, או 5.5, מה, זה באמת הנושא? אז חשוב לאותם יהודים יקרים לענות תשובה מאוד ברורה. כן, זה מאוד חשוב. למה זה חשוב? היוונים הקדמונים, עוד בפילוסופים הקדומים, הסבירו שהעולם מורכב תמיד מחומר וצורה. חומר זה הפתוחון, צורה זה המסגרת. אין חברה שמתקיימת ללא חוקים. מה דעתכם אם אני אטען למשל, שכשאני נוסע נגד כיוון התנועה, חלילה, אני לא עושה את זה, זה מסוכן, אל תעשו, אבל אם אני אחליט למעשה פתאום להתחיל להתנהג בצורה שהאדום ברמזור זה אומר לנסוע וירוק אומר לעצור, ויעצור אותי שוטר תנועה ויגיד לי, סליחה אדוני, השתגעת? לא תשמע, אני נהג זהיר, אני אור ירוק מלידה, אבל מה? אני אור ירוק בלב, עזוב, נו, ברצינות. מה? בסדר, אני נוהג זהיר, אני מאוד נזהר. כשאני חוצה באדום את הצומת, אני מסתכל שאף מכונית לא בא. אני חושב שאני לא, הוא לא יסתפק רק בלתת לי קנס, הוא גם ייקח אותי ככה לבדיקות אם היה הכל בסדר. למה? אני נהג זהיר בלב. אז אסביר כל אחד. אין דבר כזה, אין חברה בלי חוקים מוסדרים. למה? לכל אדם שיש לו חומר, החומר זה מה שיש לנו בלב, התוכן, באמת אהבת השם ואהבת היהדות ואהבת העם, אבל חייבת להיות צורה. צורה זה המסגרת. בלי מסגרת, כל אחד עושה מה שליבו חפץ, במקרה הטוב, במקרה הגרוע, פשוט לא עושים. אם אדם יגיד שהוא פטריוט בלב, אבל מס הכנסה הוא לא אוהב לשלם. למה? כי הוא בלב פטריוט. צריך גם לתרגם את זה למעשים, באמת זה משנה למדינה אם אני משלם 16% מע"מ או רק 13.5%, נו, אל תהיה קטנוני, אני אוהב את המדינה, אני תורם לה. ומה נגיד אם אני אדבר באותה מידה על אהבתי האדירה לשכנים, אבל אתם יודעים, אין לי בעיה לחרוג חריגות בנייה אדירות לתוך הסלון שלהם ישר, אני עדיין אוהב אותם, מה זאת אומרת, אם יבקשו ממני אפילו סוכר אני מוכן לתת, בתנאי שזה לא בשעות המנוחה ולא יותר מדי מאוחר בלילה, אבל אני נורא אוהב אותם, אבל עד גבול מסוים. בדיוק בשביל זה צריכים למסגרת. למסגרת, כמו שאמרתי, הפילוסופים הקדומים קראו צורה. והצורה הזאת חייבת להישמר. לכן הלכה הייתה מוכרחת המציאות בעצם בריאת העולם. ואנחנו רואים שאין עם ואומה, גם אלה שאנחנו חושבים שהם מאוד פרימיטיביים ביערות האמזונס או במדבריות אפריקה, לכל השבטים הקניבליים ביותר והפרימיטיביים ביותר, יש מערכת חוקים פנימית, כל סוציולוג מתחיל להגיד לכם את זה. לא תמיד זה ברור, לא תמיד זה כתוב, לא תמיד זה מבוסס, אבל תמיד חייבת להיות מערכת חוקים. אין מדינה בעולם בלי חוקים. עכשיו, החוק הזה, בגלל שהוא בנוי בבסיס האנושי, חייב להגיע ממי שבנה את הבסיס האנושי. מי הוא? בורא עולם. לכן בורא עולם מוריד תורה לעמו ישראל. עד כאן זה די ברור, זה אפילו מוסכם על רוב הדתות בעולם, כולל כל מיני אנשים שסתו מהיהדות בצורות שונות, כולם מסכימים שירדה תורה למשה מסיני. יחד עם התורה, כמו שאמרתי וציינתי מקודם שם חז"ל, התורה שאנחנו מכנים תורה שבכתב, ירדה גם עוד תורה, תורה שבעל פה. התורה שבעל פה היא תורה בעצם שמבססת את הקודים כדי להבין מה כתוב בתורה שבכתב. אני רוצה להמחיש את הנקודה הזאת ובעצם להדגיש אותה גם. אני קודם אדגיש. חשוב מאוד להבין שהתורה שבעל פה, זה לא כמו שנתפס לנו איזה גזירות מאוחרות של רבנן, או תוספות, או כל מיני הלבשות ליהדות, שלא באמת צריך לעשות, זה רק המחמירים. ממש לא. הנושא הזה, שנקרא תורה שבעל פה, הוא בעצם מערכת קודים, שמראה לנו איך להוציא דברים מתוך התורה. היא מראה לנו איך לפענח. אני רוצה להמחיש את זה עכשיו. אנחנו יודעים שהיום, ותמיד בצבאות העולם, הייתה הצפנה של מערכות. אחת המערכות המשוכללות ביותר והמפורסמות, היא מלחמת העולם השנייה, הייתה האניגמה. זה היה מכונה, הייתה אחת המכונות הראשונות המשוכללות שהגרמנים, ממח שמם, המציאו כדי לתקשר ביניהם לבין הכוחות שלהם. והבריטים שמו את ידם על האניגמה, הם מצאו את זה בצוללת. עכשיו, את המכשיר הם תפסו, אבל זה היה חסר ערך. למה זה היה חסר ערך?
כי לא היה להם ספר הקודים, צריך ספר קודים. וספר הקודים לא הוצמד. אתם מכירים את זה היום בוויזה, תמיד כתוב, נא לא לשמור את הקוד הסודי יחד עם הכרטיס. יש כרטיס, יש קוד סודי, בשילוב יש לנו את היכולת להוציא כסף מהכספומט. להבדיל, גם בתורה יש נקודה כזאת שאי אפשר להבין אותה ואי אפשר לקיים אותה נכון בלי תורה שבעל פה. אם לויזה יש קוד וצריך לשמור אותו בנפרד, גם לתורה שבכתב, שהיא דבר הרבה יותר גדול, חייב להיות קוד כדי שלא תטעה בו ולא נלך למקומות אחרים. והקוד הזה הוא בתורה שבעל פה, עובר על ידי חכמי ישראל דור אחרי דור, דור אחרי דור, דור אחרי דור, ואם יש איזה חליל אחור באמצע, העסק יכול לקרוס. לכן החשיבות של תורה שבעל פה היא כל כך חשובה, ולכן החשיבות של הסדרה שלפנינו. בעזרת השם בפרקים הבאים נדבר איך עברה תורה דור אחרי דור. נדבר על המשנה המפורסמת באבות. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים נעבור היסטורית. כל שלב, כמה שנים הוא היה, באיזה שנים הוא קרה, איך הוא עבר. על החשיבות האמיתית של להבין תורה שבעל פה כבר עמדנו. עכשיו נעבוד לראות איך זה קרה הלאה.